בעזרת השם, נתחיל היום לראות תורה א' בליקוטי מוהר"ן. למעשה ההתחלה, ההתחלה של כל התורות והשיחות של רבנו, ורבנו מתחיל בתורה הזאת, ותחילת התורה אומר, דע, כי על ידי התורה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים ומתפללים. ואכן, בחשיבות של ישראל נתעלה ונתרומם בפני כל מי שצריכים, אין ברוחני, ואין בגשמי. כי עכשיו, באבונותינו הרבים, חן וחשיבות האמיתי של ישראל נפל. כי עיקר החשיבות והחן הוא אצלם. מחורבן בית המקדש השני, למעשה הכוח, התרבות, הממון, ההשפעה בעולם, זה אצל הגויים. וזה למעשה נפילה. זה ירידה גדולה מאוד בכל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שהכוח וההנהגה והשליטה זה אצל הגויים. לא בגלל שזה פוגע בנו, מעליב אותנו. מכיוון שהם לא מגלים את המלכות של השם. אז זה נקרא השכינה בגלות. שהיום יש כוחות והשפעות לאומות ואנשים שאין מטרתם למעשה לגלות את מלכות השם. זה הגלות האמיתית. כי כל העבודה שלנו בעולם זה לגלות שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. עכשיו כשהגויים שולטים בעולם, הם לא... אין להם עניין לגלות את הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא, זה מה שרבנו אומר, נפילת החן והחשיבות שנפלה מעם ישראל. והכל זה היה אחרי חורבן בית המקדש השני. אבל על ידי התורה נתעלה החן והחשיבות של ישראל. כי התורה נקראת פסוק, רבנו כותב פסוק במשלי, איילת האבים ויעלת חן. והגמרא אומרת, מה זה יעלת חן? שמעלה חן הלומדיה. ועל ידי זה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות. זה שאנחנו היום, עם ישראל לצערנו, לפחות חלק מאיתנו, לא שמים בתור ראש העניין הכי חשוב, הדבר בעצם שצריך להוליך אותנו, זה שאנחנו רוצים לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה עצמו, זה הגלות הכי גדולה. יש ספר שנקרא יוסיפון. זה ספר ידוע מאוד, זה חיבר את זה, היוסיפון בעצמו, קראו לו יוסף בן מתתיהו, הוא היה אחד מהמורדים ברומאים, הוא נפל בשבי, והוא הצטרף, הוא לא הצטרף לרומאים כחלק מהרומאים, פשוט הוא היה מעין שבוי שם, והוא היה היסטוריון, הוא היה אוהב לכתוב הרבה מאוד, הוא כתב את כל ההיסטוריה של בית המקדש השני, בעם ישראל, מקובל, גדולי הצדיקים מביאים את הספר הזה כספר נאמן, זאת אומרת ספר מדויק. אז אחד החלקים של הספר, הוא כותב הרבה על המלחמות שהיו למכבים, לחשמונאים, עם היוונים. אז שם, כל הנקודה של החשמונאים הייתה אחת, זה היה קנאה לגלות את מלכות השם. הם לא באו וטענו, הארץ שלנו כי כבשנו אותה, כי אנחנו צריכים מקום לגור בה, לא זה, לא מצד זה. אלא ברגע שהיוונים הגיעו לארץ, ואחר כך התקופות היותר מאוחרות, הרומאים הגיעו לארץ, מה שבעצם הניע אותם, הניע את כל העניין של החשמונאים זה היה, מה שהניע אותם, מה שהכוח הפועל אצלהם זה היה, שהם קינו את קינת השם. ובאמת כל המלחמות, שם זה מתואר בעריכות גדולה מאוד, בספר יוסיפון זה מתואר בעריכות גדולה מאוד, המלחמות שניהלו החשמונאים כנגד היוונים. רוב המלחמות, המפקד הצבאי היה יהודה. יהודה, זה, איך אז המלחמות היו? זה לא כמו היום, שיש טנקים, יש מטוסים, יש טילים, כלי נשק. שם המלחמות היו אך ורק פנים בפנים. זה היה חרבות, ונלחמים מחרבות וכן הלאה, סכינים וחרבות. אין דרך אחרת להילחם. לא היה דרך אחרת. אז כתוב שם, יוסיפון מתאר את זה, וזה גם מובא במדרשי חזל, רק הוא יותר מעריך בזה, במדרשי חזל, שאיך הם היו יוצאים למלחמה, אנחנו אומרים בתפילה על הניסים, אז אנחנו אומרים, ואתת הרבים ביד מעטים, זדים ביד עוסקי תורתך, רשעים ביד צדיקים, גיבורים ביד חלשים, כי הנקודה של יהודה, שהוא היה הבן של מתתיהו, הנקודה של יהודה הייתה, שהוא לא יודע בכלל להילחם, הם כהנים, מתתיהו היה כהן גדול, היה נכנס לקודש הקודשים, הוא היה עובד בבית המקדש, מה לכהנים וללכת מכות מים, אז בבית המקדש לא היה קורסים לקרב מגע, מאיפה הם יודעים עכשיו איך להילחם? אז יהודה, כשהתחיל המרד,
יהודה אמרה, איך הם היו יוצאים? היה להם מקום שנקרא מצפה, ויש אומרים שזה קבר שמואל הנביא, יש אומרים שאולי זה ליד, לא ברור בדיוק איפה המקום שזה, אבל שם היו, משם החשמונאים היו יוצאים למלחמות. אז לפני כל מלחמה, מה הם היו עושים? היו הולכים למצפה, ושם היה המחנה הצבאי. שם היה כל האימונים, כל התרגולים, כל האסטרטגיה, כל הטקטיקה של הצבא, שם היה המפקדה של הצבא, וגם כל החיילים. מדוע, למה, איך זה הכיל את כולם? כי בהתחלה הם היו בכלל 30 אנשים. בהתחלה בכלל הם היו 5, אחר כך 30. אחר כך הגיעו לכמה מאות. אבל מה, איך, מה היה האימונים שלהם? זה נקרא, מי שלא יודע, זה קצת סודות צבאיים, אבל אנחנו מגלים את זה. זה סיירת מטכ"ל. זה יהודה המכבי, היה לו יחידה שנקראת סיירת מטכ"ל. אז הם היו עושים שם אימונים מיוחדים. לפני כל קרב, היו הולכים להם מצפה, וקודם כל, דבר ראשון, זה יום שלם של תענית. ובתענית, מה עושים? זה, הם היו מחמירים יותר מברסלב. יש, ואומרים בברסלב, 6 שעות התבודדות, יהודה היה עושה 12 שעות התבודדות. כל ההכנות שלהם זה רק היה צומות ותפילות לשם. למה? כי יהודה אמר, בין כבר אנחנו לא יודעים להילחם. אנחנו לא יודעים, איפה אנחנו יודעים להילחם? אנחנו יודעים להקריב קורבנות בבית המקדש. כמו שאמרנו, הם היו כהנים. אז יהודה, כל מה שיהודה היה עושה זה, היה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני לא יודע להילחם. אנחנו אין לנו שום כוח. איך עכשיו 30 אנשים ילכו נגד 50-60 אלף? זה היה פחות או יותר היחס. זה רבים ביד מעטים, זה היה בערך על כל חייל ישראלי, היה 2,000 יוונים, אם לא יותר אפילו. לפחות. לפעמים היה כבר אפילו יחס יותר גדול מזה. אז איך נלחמים בכזאת מלחמה? כל הנקודה, באמת לא נלחמים. אומרים לשם, אנחנו הולכים, לוקחים חרבות, הולכים לקראת היוונים, ואתה תלחם בהם. אנחנו לא יכולים להילחם בכזה דבר. אז ככה הם היו יוצאים למלחמות, מתוך תענית, מתוך ימים של תפילות. יהודה עשה ניסים ונפלאות, ממצב של, הם היו מתתיהו וחמשת בניו, ובתחילת הקרבות כבר מתתיהו היה מבוגר, הוא היה כבר קרוב לגיל 90. הוא התחיל את המלחמות, אבל הוא מהר מאוד כבר לא יכל יותר להילחם. אז הוא מינה את יהודה, שהוא היה מפקד, במשך בערך 20 שנה. יהודה הביא את עם ישראל ממצב, שהיו מתתיהו וחמשת בניו, הוא הביא את עם ישראל שכבש, לא רק שגירש את היוונים, אלא כבשו גם מעבר לנהר הירדן. מעבר לירדן כבשו והפך את מדינת ישראל תוך 20 שנה למעצמה. למעצמה גדולה, מעצמה חזקה מאוד. פחדו להתעסק עם הצבא של יהודה. הצבא של יהודה היה ידוע, אחרי כמה שנים הבינו זהו, צבא של משוגעים, איתם לא מתעסקים. למה? איך הם היו יוצאים למלחמה? אז כותב יוסיפון שבהתחלה יהודה היה בא, והם היו מסתכלים על הגבעה, ככה זה היה, היו רואים את כל המחנה היווני. אז רואים, 100,000 חיילים, אחר כך גם היו יותר, כבר היה שלב מסוים שהם הביאו כבר מאות אלפים, ואפילו יותר ממיליון חיילים הם הביאו. בשלב, אבל בהתחלה זה היה עוד יחסית הקרבות הקטנות. היו 30 איש, 100,000 איש. ככה זה היה היחס. איך 30 אנשים ילחמו נגד 100,000 איש? אז היהודה היה אסטרטג צבאי מאוד גדול. היה עולה על הגבעה עם האחים שלו. היה אומר לאלעזר, היה לו אח חזק, אלעזר. הוא אומר, אלעזר, אתה רואה פה 3,000 חיילים יוונים? אתה לוקח את 3,000 חיילים יוונים. היוחנן, אתה רואה פה, אתה רואה מצד שמאל, אתה רואה שם 1,000 פילים, אתה לוקח את 1,000 פילים. ומה היו עושים? מה זה לקחת? לקחת חרב, לרוץ ל-3,000 חיילים, ופשוט להכות ימין ושמאל, להרוג את כל 3,000 חיילים. ככה זה היו המלחמות. ודאי שזה היה הכל אלוקות. זה לא בטבע, איך זה יכול להיות כזה דבר בטבע? הנקודה של יהודה הייתה, שגם כשהוא היה מצביא של, שעם ישראל כבר, היו לו כבר אלפים של חיילים, כבר ניצחו את היוונים, אבל היהודה לעולם לא עזב את הנקודה הזאת, השם אנחנו לא יודעים להילחם. גם שהוא כבר היה צבא חזק, וכבר פחדו ממנו בעולם, שמעו עליו, פחדו ממנו בעולם, אף פעם יהודה לא היה לו אפילו כחוט השערה, מחשבה, כוחי ועוצם ידי עושה לי את החייל הזה. לכן השם הצליח את דרכו לכל אורך הזמן. הבעיה שזה נשכח. זה בחורבן הבית, הנקודה הזאת נשכחה. היום, א', סומכים על כוחי ועוצם ידי. אם מרגישים, יש פצצות אטום וכן הלאה, ויש מטוסים, אז אנחנו סומכים. אבל הבעיה היותר גדולה, שעם ישראל בא לאומות, להסביר מה הזכות שלנו במדינה, על מה אנחנו כבשנו, התיישבנו. לא, זה לא משנה, כבשנו, התיישבנו, זה לא זה. זה כתוב בבראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, צריך
להגיד בכל האומות המאוחדות, בכל האומות, צריך להגיד, להגיד את רשי הראשון בחומש. מה זה רשי אומר? בראשית, בשביל ישראל ברא את העולם, ברצונו, על ארץ ישראל, ברצונו, לקח מהגויים, ברצונו נתן לנו את זה. למה אנחנו פה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה פה. אין סיבה אחרת. אנחנו לא צריכים אומות מאוחדות, לא צריכים אישורים. ברגע שהעם ישראל לא בא מהנקודה הזאת, אנחנו מקבלים את כל הביזיונות שבעולם. למה מבזים אותנו? למה כל הגויים רוטפים אחרינו ומבזים אותנו? ועכשיו איזה מנהיג בארצות הברית, יש כאלה שאומרים שהוא מסובב לגמרי, איך הוא יכול להיות בעדנו בכלל? זה לא מובן. אבל ברוך השם, יש איזה גוי בעדנו. יש לו כאן איזה ניצוץ ממה שרואים, הבת שלו התגיירה. אבל שאר אומות העולם, לא משנה כמה שמפייסים אותם ומרצים אותם ועושים בשבילהם, אנחנו לא בסדר. עכשיו השאלה, הם צודקים או לא צודקים? אז אני אגיד לכם סוד, הם הכי הרבה צודקים. הם צודקים לגמרי. למה, מה הם אומרים בעצם לנו? הם אומרים, תגידו, אתם טיפשים? מה אתם באים ומשכנעים אותנו שכבשתם ויש לכם זכות? תגידו לנו, רשי בחומש בראשית. הגויים רוצים לשמוע שאנחנו אומרים להם, למה מגיע לנו ארץ ישראל? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו. אם אנחנו היינו באים ואומרים להם את זה, הם היו מורידים את הכובע, מתבטלים. אפילו נשיא איראן היה עושה תשובה. הוא גם רוצה לחזור בתשובה. אבל הבעיה שאנחנו לא אמיתיים. אנחנו בעצמנו לא באים עם הנקודה האמיתית. כל זה, זה נפילת החן והחשיבות של עם ישראל. החן והחשיבות של עם ישראל שנפל, זה הגלות של השכינה, שאנחנו לא מרימים את הדגל האמיתי. אנחנו באים אך ורק בשם השם, לא באים בשם שום סיבה אחרת. למה אנחנו פה? כי הקדוש ברוך הוא רצה. למה אנחנו חיים בעולם הזה? כדי לגלות את כבודו של הקדוש ברוך הוא. אין לנו עניין אחר. אז זה מה שרבנו אומר, זה הגלות. הגלות היא שאנחנו הולכים לחפש בכל מיני תיאוריות, פילוסופיות, קווי מחשבה, עולמות של מחשבה, להצדיק את עצמנו. אנחנו לא צריכים להצדיק את עצמנו. אנחנו צריכים רק להגיד את רשי רשי הראשון בתורה. הקדוש ברוך הוא לקח את הארץ מהגויים, והקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. הארץ הזאת מחכה לעם ישראל מבריאת העולם. מבריאת העולם, זה הארץ, זה נקרא ארמונו של מלך, הארץ ישראל זה נקרא ארמונו של מלך, והוא נתן לנו את זה. אז רבנו אומר, זה כל הגלות. כל הגלות זה הנקודה הזאת, רבנו אומר, הנקודה הראשונה, בתוך התורה ובכלל, רבנו, הוא נתן לנו הרבה עצות, הרבה הכוונות, הרבה הדרכות, איך בעצם לצאת מן הגלות. אין בכללות עם ישראל ואין בפרטיות שלנו. כל התורה של רבנו, כל הדרך של רבנו היא מלאה עצות. אבל פה רבנו מתחיל את כל זה, מה רבנו אומר? דע כי על ידי התורה נתקבלים כל התפילות, ועל ידי התורה מתעלה החן והחשיבות של עם ישראל. רבנו בכוונה, כך שמעתי לפני שנים מזקני ברסלב שאמרו, שרבנו אמר, כל כך הרבה עצות אני הולך ללמד אתכם, בליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, אבל היסוד של הכל זה צריך לדעת. זה קודם כל על ידי התורה מתעלה החשיבות, כל העולם מתקן, התיקון של כל העולם זה נעשה על ידי התורה. מה זה התורה? קודם כל כפשוטו, שאנחנו לומדים תורה. לומדים חומש, לומדים משנה, לומדים גמרא, לומדים הלכה, לומדים ליקוטי מוהר"ן. עצם העובדה שאדם לומד תורה צריך לדעת, עצם העובדה שאדם לומד תורה וכל אחד לפי המצב שלו, המציאות שלו, הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. עצם הלימוד שאנחנו לומדים תורה זה מתקן את העולם. מדוע? כי כל העולם זה הסתרה ושקר. ואנחנו צריכים לגלות את ההסתרה ואת השקר. לשם כך, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, עולם זה לשון נעלם. אז העולם מלא, מלא בבחינה של הסתרה ושקר. איך אנחנו יכולים לגלות את ההסתרה? באיזה דרך אנחנו יכולים לגלות את ההסתרה? צריך לדעת, נכון, יש הרבה עצות, יש הרבה דרכים. היסוד של הכל זה הלימוד של התורה. עצם העובדה שאנחנו לומדים תורה, אנחנו מתחילים לגלות את האמת. כשאדם בלי תורה, אז אדם יש לו 1,000 מחשבות כל שנייה. אולי באנו מהקופים, אולי היה פיצוץ גדול, אולי איזה חיידקים התפתחו במשך 25 מיליארד שנה ונעשו בני אדם. מי יודע, זה הכל, זה נקרא מדע דמיוני. זה הכל מדע דמיוני, זה כל מיני תיאוריות. למה? כי המחשבה של האדם היא כל הזמן חושבת. זה כמו מקרינים לנו, כל הזמן על המוח שלנו מקרינים. אז האדם, באמת, בלי התורה, האדם זה הדבר, אנחנו הכי מדומיינים בעולם.
יש לנו תיאוריות, יש לנו סברות, זה הרבה פעמים, בלי תורה, הרבה פעמים שאנשים מדברים, מדברים שתיים, הכל דמיונות. בסדר, אם אתה רוצה עכשיו להגיד איזה שיחה, ולהכניס את זה לספרות של המדע הדמיוני, אין בעיה. תקבל על זה אולי גם, זה יהיה רב מחר, בסטימצקי, אי אפשר לדעת. אבל לא מעבר לזה, צריך לדעת. מדוע? כי השכל שלנו מתחבר עם האמת, זה על ידי התורה. התורה מחברת לנו את השכל, מחברת את המחשבה שלנו עם נקודת האמת. רבנו, כך שמעתי מזקני ברסלב, שאמרו שרבנו במכוון התחיל את כל הליקוטי מוהר"ן בדבר הזה. דע כי על ידי התורה מתקבלים כל התפילות, ואכן והחשיבות של ישראל מתעלה בעולם, וגם באופן פרטי. באופן פרטי רבנו אומר, יעלת חן, שהתורה מעלה חן על לומדיה. זה קצת צריך להבין. מה הכוונה שהתורה מעלה חן על לומדיה? אם אדם לומד, אם אדם עכשיו לומד תורה, בשיעור, הוא לומד עם חברותה, אז מה, אז על ידי זה, זה, מה זה מכון יופי, הוא נהיה יותר יפה? מה זה החן הזה? אז כתוב בספרים הקדושים, שבאמת שני מיני, בכלליות יש שני מיני חן ויופי אצל בני אדם. שכך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש חן, שזה נקרא חן של הצורה החיצונית. המפרשים של החומש, מסבירים, זה נקרא חן הגולם. הגוף הוא נקרא גולם. החיות זה מתוך הנשמה. אז יש חן הגולם, זה החיצוניות. זה עכשיו, יש כאלה תחרויות, מלך היופי, מלכת היופי, סגן מלך היופי, ומי יש יותר שרירים, מי שככה, וכן הלאה. בסדר, מי שאוהב את זה, בסדר, אין מה לעשות, אז אוהבים את זה. אבל צריך לדעת, זה הדבר החיצוני והשטחי. יש חן ויופי אחר לגמרי. מה זה החן והאחר? זה מה שהגמרא במסכת עירובין אומרת, שהתורה מעלה חן ללומדיה, זה חן רוחני. יש כזה דבר חן רוחני. מה זה? זה לא דבר שאנחנו רואים אותו בעין, אלא מרגישים אותו בלב. שיש חן רוחני על האדם, זה אור רוחני שמקיף אותו. אף אחד לא מבין, אבל האדם הזה מוצא חן. לכן גם אנחנו אומרים את המציאת חן. בעיני בני אדם רואים את החן שלו. אבל זה לא דבר שניתן להגדרה גשמית. מדוע? כי זה מאוד מאוד רוחני. אז על החן והיופי החיצוני, על זה אומר שלמה המלך, שקר החן והבל היופי. למה זה שקר? למה החיצוניות נקרא שקר? כי אם מתבוננים קצת, תחשוב, אנחנו יודעים, כל העולם רודפים אחרי זה, וזה כבר היום עבודה זרה. היופי החיצוני זה נהיה העבודה, הבחינה של עבודה זרה בעולם. אבל אם אנחנו נתבונן, כשאדם יש לו קצת יישוב הדעת, בסדר, אתה רוצה להיראות טוב, אין בעיה. זה לא, אף אחד לא אומר שלא צריך להיראות טוב. אבל אל תהפוך את זה ליותר מדי. תחשוב שאדם ככה נכנס לתוך זה, אז אנחנו יודעים, אדם יכול לשקוע בזה ימים ושעות ולילות, רק להסתכל איך הוא נראה וכן הלאה, כל הטיפוחים האלה. רק תחשוב עוד 50-60 שנה. תחשוב, אם בעזרת השם יש זכות ותישאר בכדור הזה, בעולם הזה, אז במקרה הטוב תלך עם איזה מקל ככה, בקושי הולך. מקרה אחר, אז איזה תאילנדי ייקח אותך על כיסא גלגלים. שאדם יחשוב על ההבל של הדבר. לא שעכשיו אדם לא ידאג לעצמו. בסדר, תסתכל, תדאג לעצמך, תתפר את עצמך, אבל בפרופורציות ובמידה הגיונית. אתה משקיע את כל החיים, את כל המאהבים שלך, את כל הכוחות שלך, הכל בתוך זה. אז זה נקרא שקר החן והבל היופי. זה אומר שלמה המלך, יש יצרה של שקר בדבר הזה, שמטעה אותנו, מבלבל אותנו. התורה שמעלה חן על לומדיה, זה חן רוחני. זה לא, אי אפשר להגדיר את זה במושגים הגשמיים, מדוע? כי זה אור אלוקי, שהתורה, כשאדם לומד תורה, אז יורד עליו אור אלוקי. צריך לדעת. הגמרא אומרת, אפילו שתיים עוסקים בתורה, שכינה ביניהם. אפילו אחד יושב ולומד תורה, הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על האדם. השראת השכינה זה אור רוחני. והאדם הזה מאיר, הוא מאיר, הוא משמח, הוא מוצא חן בעיני אנשים. למה? זה כל זה, זה מה שהגמרא אומרת, שהתורה מעלה חן על לומדיה. זה למעשה רבנו, התחיל את כל הליקוטי מוהר"ן בעניין הזה, שלא נשכח, לא נתבלבל בחשיבות של לימוד התורה. ואחר כך, מה רבנו אומר, אומר פה יסוד מאוד גדול, כי האיש הישראלי, זה לשון של רבנו, שאומר האיש הישראלי הכוונה ליהודי, כי האיש הישראלי צריך להסתכל תמיד בשכל של כל דבר, ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל,
שיש בכל דבר להתקרב לשם יתברך על ידי אותו הדבר. כי השכל הוא אור גדול ומאיר לו בכל דרכיו. וכמו שכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. וגם כתוב, החוכמה תחיית בעליה. אז אנחנו רואים כמה לשונות על עניין החוכמה. החוכמה תחיית בעליה, זאת אומרת שברגע שאדם זוכה להשיג חוכמה, הוא מקבל חיות. פתאום הוא נהיה חי, הוא נהיה שמח, הוא יכול לעשות וליצור דברים. גם חוכמת אדם תאיר פניו, שהתורה מאירה את הפנים של האדם. וזה זכה יעקב אבינו, שיעקב אבינו זכה לבחורה, והבחורה נקראת הבחינה של החוכמה. אבל מיד אומר רבנו, אבל אי אפשר לזכות אליו, אל החוכמה, כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות, כמו שכתוב, לפני שמש אינון שמו. שמש זה חוכמה. לפני שמש צריך להיות אינון שמו. מה זה אינון? רש"י אומר, רש"י מפרש מלכות, לשון של מלכות. וזה בחינת לבנה. כי הלבנה אין לה אור מעצמה, כי היא מה שמקבלת מהשמש. וזה הבחינה של המלכות, הלבנה שאין לה מעצמה כלום, אלא מה שמקבלת מהשמש, והמלכות נקראת אות נון, והשמש נקראת, החוכמה נקראת אות חטא, ואז שיש גם מלכות, אנחנו עוד מעט נסביר את כל המושגים האלה, שיש גם מלכות ויש גם חוכמה, אז יש חן, חטא, ויש נון, ואז יש מה יש לנו ביחד? חן. ואז נוח מצא חן בעיני השם. אז זה החן של נוח. וגם יוסף אומר לבנימין, שהוא פגש אותו, אומר, השם יחנך בני, השם ייתן לך חן. איזה חן? איזה חן? חן רוחני. יוסף לא מברך על שבנימין יהיה, יזכה בתחרות של מלך היופי. הוא מברך אותו בחן הרוחני. השם יחנך בני, ייתן לך את החן הרוחני. אז רבנו אומר שהחן נעשה על ידי החיבור של הנון עם החטא, הלבנה עם החמה, ואז התקיים אור הלבנה, והיה אור הלבנה כאור החמה. אבל מי שאינו מקשר עצמו אל השכל והחוכמה והחיות שיש בכל דבר, זה בחינת עשיו שביזה את הבכורה. זה קצת, עכשיו קצת נתבונן, במה שרבנו אומר פה, שהדברים הם מאוד מאוד עמוקים, מאוד מאוד שורשיים ויסודיים. כל התכלית של בריאת העולם, זה בשביל העבודה שלנו. כידוע, כמו שהזכרנו את זה בעבר, וזה מובא הרבה בחזל ובשאר הספרים, כל העניין של הקדוש ברוך הוא ברא את העולם זמנית. בעזרת השם, אנחנו מקווים שעד חצות זה נגמר, לכל היותר שחרית כבר נתפלל בבית המקדש עם המשיח, יהיה מניין בנץ בכל מקרה. מניין בנץ בניגונים בבית המקדש. אז זה ש... לגבי ההסעות, לא כל כך צריך לדאוג, כי כנראה שיהיה זה, אגד יארגן עננים, ואפשר יעלו על עננים, בחמש דקות יהיו בירושלים כולם. אז כל תכלית הבריאה, כל תכלית בריאת העולם, עכשיו, במצב הקיים העכשווי, אנחנו רואים, זה בשביל עבודה, בשביל עבודה ובשביל בחירה. ובאמת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו עבודה קשה. מה העבודה שלנו? מה הכלליות? מה הכלליות העבודה שלנו? ירדנו לעולם של הסתרה. יש פה אסתר. בעולם, בפשטות, על פי טבע הדברים, אדם בעולם הזה לא רואה את הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים, אם אדם לא מתאמץ, הוא לא זוכה לגלות שיש מלך ויש מלכות ויש הנהגה. הפוך, הטבע, מצד הטבע, זאת אומרת, החיים הפשוטים, בלי הרבה מחשבה והתבוננות, זה עולם כמנהגו נוהג, יש פה כוחות, יש פה טבעי וכן הלאה. זה ההסתרה, זה מציאות ההסתרה. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, שאנחנו בתוך המציאות הזאת של ההסתרה, נגלה אותו. לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך מציאות ההסתרה. אבל שאומרים לגלות, מה הכוונה? אז נראה אותו, הוא מתחבא מאחורי איזה פינה, ואם אנחנו נגיע לשם, יש הילדים שחקים בחבויים, אז מתי מוצאים אחד את השני? שהם רואים. הם רואים את הילד, אז הם כבר יודעים איפה הוא מתחבא. הגיעו למחבוש שלו, רואים אותו. אבכי, אחרי החיפוש והמציאה שלנו תהיה באופן כזה שאנחנו נראה אותו ואז נצביע ונגיד, הנה זה, מצאתי את הקדוש ברוך הוא? ודאי שלא. למה? כי אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. אז אנחנו לא יכולים לראות אותו. אז אם כן, מהו החיפוש ומהי המציאה? איך אנחנו יכולים למצוא אותו? אם הוא שלח אותנו לחפש, לבקש,
עד שנזכה למצוא אותו, איך אפשר למצוא אותו? אז זה מה שרבנו אומר פה את היסוד, וזה מובא הרבה הרבה בספרים, הדבר הזה. למצוא את הקדוש ברוך הוא, הכוונה להבין בשכלנו את הקדוש ברוך הוא. וזה יש בזה אין סוף דרגות. שאדם מתחיל להתבונן, משמיים מסייעים לאדם, ופתאום האדם מתחיל לקבל הבנות. זה הנשמה היהודית. הנשמה היהודית זה כלי לקבל הבנות, ובחוכמות עמוקות מאוד, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, ואיך הוא מנהיג את העולם, ואת המלכות שלו, ואת המציאות שלו, ושאף על פי שאנחנו לא רואים, ולא תופסים את הקדוש ברוך הוא, בשום חוש מהחושים שלנו, יש חוש שאפשר לראות את הקדוש ברוך הוא, אבל לא קיים, לא בדור שלנו, בעזרת השם, תהיה גאולה, זה ייפתח, זה חוש הראות, זה הנבואה, הנביאים היו יכולים לראות, איך ישעיהו הנביא אומר, והראה את השם יושב על הכיסא, אז הנביאים יכלו לראות, אבל היום אין נבואה בעם ישראל, אין את החוש הזה, לכן המציאה למצוא את הקדוש ברוך הוא, הכוונה להבין את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, פה רבנו אומר יסוד מאוד גדול, תדע לך, אין פרט בבריאה, אין מאורה בבריאה, שאין בו חוכמה, הנהגה, מלכות של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. מה הקטן ביותר עד הגדול ביותר זה הכל הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יכולים להשיג את הדבר הזה, להבין בחוכמה, בשכל, יכולים להבין את הדבר הזה. אמנם, זה דבר ודאי, זה דבר לא פשוט. זה מה שרבנו אומר פה, כי האיש הישראלי צריך להסתכל תמיד בשכל של כל דבר, וכדי להתקרב אל השם יתברך על ידי השכל הזה, אז רבנו אומר, בכל דבר ודבר יש חוכמה אלוקית. יש שכל אלוקי בכל דבר ודבר. אין שום דבר שקורה שהוא אקראי. הוא יצא מהסדר הזה. הקדוש ברוך הוא, מהפרט הקטן ביותר, בראשית הבריאה, עד הפרט הגדול ביותר, ועד סוף הבריאה, הכל בהשגחה פרטית, לא רק סתם בהשגחה פרטית, יש סיבה לכל דבר ודבר. אין שום דבר שאין לו סיבה, ושאנחנו מתחילים לחפש, ולהתבונן, משמיים מסייעים לאדם. והכל, כאילו זה הרבה הצדיקים כותבים, הכל זה לפי הרצון והחיפוש. כמה אדם מוכן להתאמץ ורוצה לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר, אז משמיים עוזרים לאדם. פתאום האדם מתחיל לגלות את הקדוש ברוך הוא. למעשה, לכל אחד מאיתנו, יותר מפעם אחת זה קרה הדבר הזה. לדוגמה, עברנו איזה מציאות של צער, סמצום. מישהו פגע בנו, מישהו העליב אותנו, מישהו גנב לנו, או לא עשו לנו איזה, סתם נכנסנו לאיזה מצוקה כלשהי. לפני שאדם מכיר את הקדוש ברוך הוא, אז מה, לאן הולך כל המחשבה שלנו, כל ההרגשה שלנו, לאן הולכת? למציאות העולם, לטבע של העולם. אם מישהו פגע בי, יש חוקים ויש כללים בעולם הזה. תלוי במידת הפגיעה. העיקר שאנחנו מאוד אוהבים, אנחנו היינו מחוברים עם רבנו עוד לפני שידענו מזה. לכן בעניין של התיקון הכללי, הרבה מאיתנו עסקנו בעניין של התיקון הכללי עוד לפני שהכרנו את רבנו. הרבה אנשים רצינו להביא אותם לתיקון הכללי שלהם. בן אדם הכעיס אותנו, מה רצינו לעשות לו? להביא אותו לעולם שכולו טוב, כמה שיותר מהר, וגם אפילו לא עכשיו באכזריות, אבל אין לו מקום בכדור הארץ. הוא פגע בי, הוא צריך לעבור לעולם אחר. זה הראיה שהיינו מקושרים עם רבנו עוד לפני שידענו בכלל מרבנו. שעסקנו בתיקון הכללי עוד לפני זה. אז זה השכל, המחשבה, הלב, הנפש בטבע של העולם. שים לב, שאדם מתחיל להתקרב קצת לתורה, קצת לאמונה, קצת לתשובה, ובפרט שהוא מתחיל להתקרב לרבנו, פתאום כל ההסתכלות מתחילה להיות אחרת לגמרי. אנחנו מתחילים להסתכל בשכל שיש בכל דבר. מתחילים לראות את הקדוש ברוך הוא נמצא בכל דבר. מישהו פגע בנו. לפני זה אינסטינקט ראשון היה, בוא רושם, אין פה בעיה כל כך קשה, יש לי חברים, אני רק ירים טלפון, אני אגיד פלוני, בן פלוני, למשפחת כך וכך, ולהביא אותו, בעזרת השם הוא זכה להגיע, תזכו אותו להגיע לתיקון הנצחי שלו. זה פחות או יותר ככה היינו פותרים את הבעיות. יותר בעדינות, פחות בעדינות. אמרתי למישהו, גם אם אתה לא עשית את זה בפועל, אבל בלב אתה כבר איכלת לו את כל האמיתות שבעולם. גם, אולי אתה עדין, אתה לא רוצה לראות באנשים. אבל גם אם לא עשית את זה בפועל, בלב הכיסו אותך, אתה רוצה להרוג אותו, להשמיד אותו, לבאר אותו מן העולם. אבל אחרי שאדם מכיר, וזה השכל שיש בכל דבר, דוגמה למה שרבנו אומר, פתאום אדם קיבל ביזיון, אומר רגע,
אולי זה מהשם, אולי הקדוש ברוך הוא רוצה ממני משהו, שימו לב, לפני זה, לאדם אפילו לא הייתה אהבה אמינה כזאת, בכלל לחשוב, לא הייתה לו, מה פתאום לחשוב כאלה דברים? אחרי שאדם יתחיל להתקרב, איך באה המחשבה הזאת לאדם? איך זה הגיעה המחשבה הזאת? זה משמיים מסיים לנו. זה הסיוע שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו להתחיל להכיר אותו בתוך המציאות. בתוך המציאות של העולם שלנו. לפני כמה שנים, היה איזה יהודי, יהודי טוב שלי, נסע לאומן בראש השנה, הוא החליט השנה הזאת, אני הולך באמונה שלמה, לא דאג לדירה, לא דאג לאוכל, לא דאג לכלום. כלומר, אני נוחת באומן לפני ראש השנה, השם, רק אתה תדאג לי. הוא החליט, קיבל כזה אור גדול, זהו, הולך עם השם. ברוך השם. אז הוא הגיע לאומן 3 ימים לפני ראש השנה, נחת שם, אמרו לו, תשמע, יש פה דירה. השם, אתה עושה את הכל, הלך לדירה הזאת. הלך לדירה הזאת, שבסדר, יש שם עוד אנשים בדירה, הוא לא יחידי. פתאום אמרו, הוא שם לב שהוא הגיע למקום, שיש שם איזו כנופיה של עבריינים מאוד מסוכנת, מדרום הארץ, מאיזשהו מקום, והוא בעצם עכשיו איתם. טוב, הוא קצת התבלבל וזה, הוא לא כל כך פחדן, אבל הוא אמר, תראה, כל הימים בראש השנה, אני אהיה איתם וזה. טוב, כבר לא הייתה ברירה, זהו, החלטת ללכת עם השם? זה מה שהשם רצה. זה השם סובב לך את הסיבות האלה. אז הוא אומר לי, אחד הדברים, אומר, שמה, בחבורה הזאת, היה היררכיה, אומר, הלוואי שנזכה שבקדושה יהיה כזאת היררכיה. היה ראש הכנופיה, 2 סגנים, ועוד איזה, אני לא זוכר, 10, 12 האנשים שלו, אומר, לעבור על פי המנהיג, זה אי אפשר לתאר איזה עבירה חמורה זאת. זה, האמת שזה לא היה קיים, כי אף אחד לא חשב אפילו לעשות כזה דבר. הוא היה אומר מילה, הוא אומר, אני הסתכלתי, אמרתי, איזה התפעלתי, איזה ביטול, אני רוצה שנזכה להתבטל לרבנו ככה, לצדיקים האמיתיים נזכה להתבטל ככה. הוא אומר, שיאה הזה. טוב, אבל סדר, הוא ראה שהוא כבר הגיע לשם, אז הוא לא כל כך ביישן, וזה התחיל קצת לדבר איתם וזה. הם ראו שהוא מבין קצת, הוא יודע קצת משהו בברסלב, בחסידות. אמרו לו, טוב, תראה, אנחנו לא יודעים בכלל לאן הגענו, קיבלו את הכרטיסים, אז היה חלוקת כרטיסים, הגיעו לכרטיסים, לא ידעו בדיוק. ישב, הסביר להם על רבנו, הסביר להם על התיקונים שרבנו עושה. הוא אומר, תדעו לכם, רבנו מתקן כל אחד, וזה לטובה, הסביר להם את כל התורה. אחרי זה יומיים בא, אז הראש שלהם, אומר להם, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. אמרת לי להגיד תיקון הכללי בציון, זה היה ערב ראש השנה, צפיפות גדולה. אומר, אני אומר תיקון הכללי, אני אמרתי, טוב, הגעתי כבר לפה, אני אשמע לך. אומר תיקון הכללי, פתאום אומר, עובר לידי מישהו, ודוחף אותי, ומעיף אותי לרצפה, אני שוכב על הרצפה. אומר, אתה יודע מה קורה לי ברגע שאני שוכב על הרצפה? מישהו יעז לדחוף אותי, להפיל אותי על הרצפה. אומר, אתה יודע איזה עבירה זאתי? זה לעבור על כל התורה כולה, 613, זה להפר 613 בריתות שהקדוש ברוך הוא קראתי בעם ישראל. מישהו מפיל אותי על הרצפה, לא דחף אותי, דחף אותי ונפלתי על הרצפה. אומר, אני קם, אני עושה תנועה לקום, ברור לי שאני הולך עכשיו לעזור לרבי לחמן להביא את היהודי הזה לתיקון הנצחי שלו. זה ברור, אני הולך להיות שותף שלו עכשיו בדבר הזה. ככה אומר, ככה הוא מספר לו. אומר, תוך כדי זה שהוא קם, הוא אומר, פתאום נזכרתי במה שאמרת. אמרתי, אולי זה מהתיקונים שהצדיק עושה לנו, יכול להיות שזה התיקונים? אמרתי, טוב, אם כך, קמתי, לא עשיתי לו שום דבר. אז עכשיו אותו אחד, אז הוא סיפר את זה לידית שלי. אז זה, איך הקדוש ברוך הוא מזכה את האדם להתחיל להסתכל בשכל שיש בכל דבר. זה הפך הטבע שלנו. אז רבנו אומר, אין פרט בבריאה, אין פרט בבריאה, אין תנועה, אין מציאות בבריאה, שזה לא המלכות ההנהגה בחוכמה ובכוונה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה ככה. אין, אבל אנחנו לא יודעים את כל זה. זה מאוד מאוד נסתר מאיתנו להבין בכל דבר ודבר מה הקדוש ברוך הוא רוצה. עד כמה זה? עלה, נפל. יש בזה תורות שלמות למה עליה זה נפל. יבוא משיח צדקנו, ילמד אותנו, יש סדרת שיעורים רק על העלה הזה שנפל. אדם הולך ברחוב, פתאום מישהו מצפצף לידו, הוא ככה נחרד. זה סודות בעתיק הסתימה, למה עכשיו היה צפצוף, למה הוא נחד וכן הלאה. זה יורד עד לפרטים האלה, עד הפרטי פרטים של החיים שלנו, הכל זה חוכמה אלוקית שמנהיגה את הכל. אבל, נתן אומר, אנחנו יכולים בכלל להתבונן בדברים האלה? אדם יתחיל להתבונן בדברים האלה, הוא יצא מדעתו, הוא יצטרך לקחת כדורי הרגעה, יכולים להשפז את האדם אם יתחיל להתבונן בזה. פעם היה איזה מקרה, איזה מישהו
קיבל כזה מוכין, אז הכפית הייתה נופלת לו מהיד, הוא היה מתחיל, היה יושב רבע שעה וחושב, השם, מה אתה רצית להגיד לי בדבר הזה? עד שבסוף היו צריכים להגיד לו, תשמע, אם אתה לא תתחיל לאכול כמו בן אדם, אתה פשוט ישפזו אותך עם כדורי הרגעה, מה אכפת לך מה השם רוצה? כן, אז אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר, תדע שבכל דבר ודבר יש הנהגה, יש מלכות של השם, תאמין בזה. אבל אל תתבונן יותר מהמדרגה שלך, כי אתה יכול לצאת מדעתך בדבר הזה. לכן תאמין שבאמת זה נכון. אם נפלה לי הכפית, יש לזה סיבה. אבל זה לא העניין שלנו עכשיו לחקור את הסיבה הזאת. למה אנחנו יכולים לצאת מדעתנו, אם נתחיל להתבונן בפרטים הקטנים האלה כחוט השערה של החיים שלנו, אין לנו מדרגה, אין לנו השגה. אומר רבי נתן, קודם כל העבודה שלנו זה להאמין שזה הכל בהשגחה פרטית. הכל זה, זה ככה, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל, אומר רבי נתן, אבל כשאדם זוכה להזדקך, תראה נראה מה זה נקרא להזדקך. כשאדם זוכה להזדקך, הוא מסיר את המסכים בינו לבין הקדוש ברוך הוא. כי יש מסכים. והמסכים, הם מסתירים מאיתנו את ההבנה ואת החוכמה של השכל שיש בכל דבר ודבר. לכן, העבודה שלנו זה, אנחנו עובדים על המידות שלנו, אנחנו מתקנים את עצמנו, כשאנחנו מתקנים את עצמנו, ממילא זה יתגלה לנו. זה מה שרבנו פה, יסוד מאוד גדול שרבנו אומר. באמת, כל יהודי רוצה לדעת את כל הסודות, את כל ההנהגה, את כל ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. כולנו רוצים, זה נשמה יהודית, אנחנו רוצים לדעת את זה. אבל כדי לזכות לדעת את זה, האדם צריך לזכך את עצמו. מה זה נקרא לזכך את עצמו? המידות הלא טובות, בעיקר שתי מידות, כל המידות הלא טובות, אבל בעיקר שתיים, גאווה וכעס. זה שאדם, זה נכון שבדור שלנו זה מאוד מאוד נדיר וכמעט אי אפשר למצוא את המידות האלה, אבל שיש את המידה של גאווה וכעס, זה מה זה? זה כמו מסך. יש אור. רבנו אומר, רבנו מספר, נקרא התורות שאחרי הלקוטי מוהר"ן. אז רבנו אומר שיש אור שמאיר. יש פה פרוג'קטור שמאיר. אבל בוא ננסה לחשוב רגע, אם בינינו לבין הפרוג'קטור יש פה עכשיו לוח עץ, עבה רחב, מה יהיה? אנחנו לא נראה את האור. למה? הלוח עץ הוא מסתיר לנו, הוא מסתיר לנו את האור. אבל מה אנחנו יכולים לעשות? יכולים לקחת לוח עץ יותר קטן. אז מה הוא יעשה? אז הוא יסתיר את האור אבל פחות. עד שניקח מקל. גם המקל קצת יסתיר, אבל כבר כמעט לא יסתיר כלום. כבר כמעט כל האור יתגלה לנו. זה משל של רבנו. אז רבנו אומר, המידות הלא טובות של האדם זה לוחות עץ. יש אור, בבריאה יש אור, יש חוכמה, יש השגה שכל אחד יכול לקבל אותה ולהשיג אותה. למה אנחנו לא משיגים אותה? המידות שלנו הם עושים את ההסתרה. המידות ותאוות המיותרות של העולם הזה עושים את ההסתרה. לכן אומר רבנו, אומר כלל גדול מאוד. ברגע שאנחנו מתקנים את המידות שלנו, ממילא האור של הקדוש ברוך הוא, והשכל והחוכמה שיש בכל דבר ודבר, ממילא יתגלה לנו. אתה יודע, זה לא שעכשיו אדם, כמובן, כמו שאמרנו בהתחלה, כל אחד ישתדל ללמוד מה שהוא יכול, אבל מה שלראות את השכל שלו בכל דבר זה השגה, זה אור אלוקי שיורד על האדם. שיורד האור האלוקי הזה על האדם, אז האדם כבר, ממילא כבר יראה את זה. זה יהיה מציאות, כמו שעין רואה עכשיו דבר. היא לא מתאמצת, היא לא חושבת לראות את הדבר, אלא בטבעיות היא רואה. בוא רשב, אדם בריא, באופן טבעי, הוא רואה את הדבר. כך גם השכל הוא כמו תכונת העין. ברגע שזיקחנו את המידות שלנו, אז בשכל שלנו אנחנו נראה מיד את המציאות האמיתית. נראה את הפנימיות, את האלוקות, את החוכמה האלוקית שיש בכל דבר ודבר. בלי להתאמץ, זה יהיה פשוט גלוי לעין הדבר הזה. למה? כי באמת מלוא כל הארץ כבודו. כל הבריאה באמת מלאה מהאור הזה. רק לא חסר את האור הזה, רק מה? מול העיניים שלנו יש לוח עץ. הלוח העץ הזה זה כעס, הקפדה, גאווה, מתאוות מיותרות, הן מסתירות מאיתנו את האור הזה. לכן הצדיקים אמרו את היסוד הגדול הזה, אל תלך בנפלאות, בגדולות או בנפלאות ממך. אל תנסה לחקור דברים גדולים יתר על המידה שלך. למה? כי אין צורך. תתקן את המידות, ממילא הכל יתגלה לך. אתה ממילא תדע את הכל, נשמה יהודית יכולה לראות מסוף העולם ועד קצה וממילא. זה, יש, סיפר לי איזה יהודי, יהודי מעניין, הוא חקר כל מיני איזה צמחים, אינדיאנים, כתות באינדיאנים, היה שם בכנסיות, ויש שם מיסטיקה, ויש שם גם ידיעה, יש שם
בחינה של ידיעה, של ידיעות שמה. אז אמרתי לו, תדע לך, שברגע שאתה קצת, לא עליו אישית, אמרתי לו, יהודי, קצת מתקן את המידות שלו, בשנייה אחת הוא יודע פי אלף אלפים מכל מה שהם יודעים. מכל המיסטיקה שלהם, זה ברגע אחד יהודי יודע את הכל. זה רק תיקון המידות, הדבר הזה. אז זה מה שהרבנו אומר, כי כל העניין שלנו זה להסתכל, לזכות להשיג את השכל ואת החוכמה שיש בכל דבר, על ידי זה אנחנו מגלים את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנו היום על ידי החוכמה. ולעתיד לבוא, היה בזה בעם ישראל, עכשיו זה, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מונעת את זה, זה הנבואה ורוח הקודש, עכשיו אין נבואה ורוח הקודש, אבל יש, רבנו אומר, יש בחינת רוח הקודש. מה זה בחינת רוח הקודש? שהאדם משיג בשכלו את האמת. וזה התנוצצות. פתאום אדם יודע האמת, וכשהוא יודע את האמת, הוא יודע, אין שום ספק, זה האמת. אין פה, אין עכשיו צורך להוכיח את זה. אף אחד לא צריך להוכיח את, שזה כוס. זה, מישהו יבוא, יעשה, יגיד עכשיו תיאוריות, למה זה כוס, זה יש שטות, למה? זה ברור שזה כוס. עין רע, זה כוס. אין צורך להוכיח את זה. כך גם האמת של השם מתגלה בתוכנו בפשטות. אז זה מה שרבנו אומר. זה העבודה שלנו. לגלות את הקדוש ברוך הוא, זה הכוונה לגלות את השכל האלוקי שיש בבריאה, ויש בזה אין סוף מדרגות בדבר הזה. צריך לדעת, אין סוף מדרגות יש בדבר הזה, איך זוכים לעלות ממדרגה למדרגה, ולהשיג את השכל האלוקי, שיש בכל דבר ודבר, שזה בעצם הגן עדן, זה החיות, זה השמחה, זה העושר הכי גדול, שיש לנשמה של האדם, שזוכים להשיג את הדבר הזה. איך זה? אנחנו צריכים לדעת, בפשטות, זה העיקר, זה כל פעם לתקן עוד קצת המידות. גם אם אדם, ברוך השם, הוא באמת תיקן את המידות, והוא בסדר, יש בזה אין סוף מדרגות. אין סוף מדרגות. אצל צדיקים גדולים, תיקון המידות זה כבר דקויות שבדקויות. זה דקויות שבדקויות של איזושהי מחשבה כחוט השערה. יש, זה מדרש רבה, העבודה אצל צדיקים, זה העבודה, זה להשיג ולראות שאין דבר רע בעולם. אין כזה דבר רע. מה זאת אומרת אין דבר רע? אני רואה בחוש שיש פה דבר רע. אתה רואה יהודי חלילה, שלא יהיה לאף אחד. יהודי סובל, סובל ממחלה. מה זאת אומרת אין דבר רע? מה זה לא רע? זה, היום לנו זה נראה רע. אבל הצדיקים יכולים לראות את הטוב הגנוז גם בתוך הדבר הזה. מה זה? מה נקודת הבירור פה? זה נקרא נקודת בירור עץ הדעת טוב ורע. אחרי שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, כולנו היינו באכילה הזאת, כולנו השתתפנו באכילה הזאת, קיבלנו שכל חדש, זה כל העניין של האכילה. ותראה האישה כי העץ נחמד להשכיל, שכל חדש. היא אומרת, אם אני אוכל, נקבל פה שכל חדש. גם שם העץ מעיד על זה. עץ הדעת טוב ורע. מה השכל החדש? איזה שכל חדש אדם וחווה, ואנחנו בעקבותם כל הנשמות קיבלו אחרי האכילה? מה זה השכל החדש? שיש בעולם טוב, יש בעולם רע. זה עץ הדעת, טוב ורע. לפני שהם אכלו, מה הם ראו? מה היה המציאות? מה היה הדעת שלהם? עץ הדעת, טוב. הם ראו איך הכל טוב. אחרי שהם אכלו, הוסיפו שכל, שיש רע גם בעולם. הצדיקים מתקנים את עץ הדעת, טוב ורע. מה זה נקרא לתקן את עץ הדעת, טוב ורע? זה לחזור אל השכל של אדם וחווה לפני החטא. לראות שאין שום דבר רע. זה נקרא תיקון המידות של הצדיקים. שהצדיקים אסור להם להרגיש, שוב פעם, כמובן, זה כל אחד לפי מדרגתו, וזה ניסיונות עצומים, אבל העבודה שלהם זה לבטל כל הרגשה פנימית שיש משהו רע בעולם, אלא הכל טוב. זה נקרא לחזור לעץ הדעת טוב. אז היה כתוב, יש מדרש נורא מאוד, בשעה שהאחים חזרו, שהאחים חזרו ממצרים, אחרי הפעם הראשונה שהם פגשו את יוסף, ואז יוסף אמר להם, תביאו את בנימין, ואז אני אראה שאתם דוברי אמת, אז הם באו וסיפרו את כל זה ליעקב אבינו. מה יעקב אבינו אמר עליהם? יעקב אבינו מאוד דאג על בנימין. הוא דאג שלא יישאר לו שום בן מרחל. הוא מאוד דאג על הדבר הזה. ובדי, יעקב ראה בזה דברים רוחניים עליונים מאוד, זה כתוב בזוהר הקדוש, על החשיבות שיהיה לו בן מרחל. אז מה הוא אמר לאחים? למה הראותם לומר לאיש עוד אח קטן לנו? למה בשביל סיפרתם לו? למה עשיתם לי את הרעה הזאת להגיד לו את האח קטן? אומר מדרש רבה בלשון הזאת, מדרש רבה על הפסוק, פרשת וישב, פרשת מקץ, מדרש רבה פרשת מקץ, אומר המדרש ככה, אומר מעולם להוציא אבינו יעקב דיבור של אבל מפיו אל הזה, למה הרי אותם? קדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו,
אני ממליך את הבן שלך במצרים, כדי להכין את כל הגלות, את כל הגאולה ומתן תורה לעם ישראל. אני, הכל עושה, אני, הכל אני עושה בשבילכם. ואתה אומר למה הראותם? כל הסיפור הזה זה בשבילך. זה בשבילך ושל הבנים שלך. מה אתה אומר למה הראותם? למה תאמר יעקב נסתרה דרכי מעם השם? ככה אומר המדרש. זה פסוק בישעיהו. זה קדוש ברוך הוא אומר את הפסוק הזה כנגד, בטענה על יעקב אבינו. לכאורה לא מובן. מה יעקב אבינו בכזה צער? מה הוא רואה? כזה דבר צער. העיקר ההמשכה, התולדות, אלה תולדות יעקב, יוסף. יוסף נעלם. 20 שנה כבר, יוסף איננו. 22 שנה, יוסף איננו. איזה צער, יעקב אבינו לא מצליח להתנחם על הדבר הזה. עכשיו גם את בנימין תיקחו. את מי שיכול קצת להחליף את יוסף, גם אותו תיקחו ממני. ובצורה כל כך מסוכנת ומוזרה, ומה הוא רוצה, הבן אדם הזה, אדוני הארץ, המלך של מצרים, מה הוא רוצה מאיתנו? לא מובן, יא, למה יעקב אבינו אומר להם, למה הראותם לומר? מאוד מובן, מאוד אנושי מה שיעקב אבינו אומר. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? יעקב, אתה הבחיר שבאבות, הדמות שלך חבוקה כסי הכבוד. אתה האדם שיותר מכולם צריך לתקן את עץ הדעת טוב ורע. אתה צריך לראות שהעץ הדעת הוא טוב. אתה מבין, אתה לא מבין, כן משיג, לא משיג, אבל זה טובה. אין כזה מילה להגיד למה הראותם. אין כזה דבר. לא, לך אסור להגיד את זה. אז אצל הצדיקים, זה הבחינה, זה נקרא הבירור שלהם, זה ההסתרה שלהם. ההסתרה שלהם זה, אם הם מרגישים שעדיין יש עוד משהו רע בעולם, זה ההסתרה, הם צריכים לברר את הנקודה הזאת. לכן, יוסף, שהוא ההמשך, אלה תולדות יעקב, יוסף, יוסף בבית האסורים, היה ניסיון עצום מאוד. מה הניסיון? היה לו ניסיון בנקודה הזאת, שלא לראות שיש משהו רע בעולם, פי 12 מניסיון הברית, בתיקון הברית. למה דווקא פי 12? כל הניסיון עם אשת פוטיפר, כמה זמן הוא נמשך? שנה אחת בבית פוטיפר. ניסיון האמונה בבית האסורים, כמה שנים היה? 12 שנה, זה פי 12. זה 12 שנה, יעקב, יוסף, מה העבודה של יוסף בבית האסורים? היצר הרע נמצא איתו שם, בבית האסורים. באיזה בחינה הוא נמצא איתו? הוא אומר, יוסף, תקפיד על האחים שלך. תקפיד על פוטיפר. תראה, אתה נאמן לגוי. היצר פתאום נהיה חסיד. זה חסיד גדול. הוא אומר לו, אתה היית נאמן לגוי. גוי עובד עבודה זרה, שר הטבחים של פרו. מה עשי? איך יוסף אומר לאשת פוטיפר, איך אעשה לאדוני את הרעה הזאת? איך אני אבגוד באדון שלי? מי זה האדון שלך? עבד מצרי? הכוונה, הפוטיפר? עובד עבודה זרה מצרי? אז זה האדון שלך שאתה לא מוכן לבגוד בו? יוסף אומר, לא, אני לא מוכן לבגוד בו. אני ניצא בבית שלו, אני עכשיו, הוא סומך עליי, הוא נתן לי את האחריות, לא רוצה לבגוד. שימו לב איזה מידות יש לי יוסף. לא מוכן לבגוד, מה הפוטיפר נותן לו על זה? מה הפרס שפוטיפר נותן לו על זה? זורק אותו לבית האסורים, ל-12 שנה זורק אותו לבית האסורים. יש עוול יותר גדול מזה? יש כזה חוסר הכרת הטוב, גם של האחים וגם של פוטיפר. יש יותר מזה, בגידה יותר מהדבר הזה. בטבע של הדברים, איך יוסף צריך להרגיש? מה הוא צריך להרגיש בטבע הדברים? איזה שקרנים, רמאים, נוכלים. אפשר ברוך השם לשבח את פוטיפר ואת מי שמחר אותו בכל השבחים שיש בעולם. מה עושה יוסף 12 שנה? והיצרה עובד איתו חזק על הנקודה הזאת, עובד חזק מאוד על הנקודה הזאת. מה עושה יוסף? יוסף היה איש כפוז, כמו שכתוב במדרש רבה. מה זה איש כפוז? מפזז ומקרקר. יוסף 12 שנה, זה שעה התבודדות היה עושה, זה ודאי, כי הוא היה ברסלבר, אז היה ודאי עושה שעה התבודדות, כל יום. אבל יוסף רואים, מה הוא עושה 12 שנה? הוא לא מסתפק בהתבודדות, הוא רוקד. למה הוא רוקד? למה יוסף רוקד? הנחש אפר לחמו, האפר זה העצבות, הנחש זה האפר, זה החיות של הנחש. כשאנחנו מחוברים לאפר, הרגליים שלנו נמצאים על הקרקע, הרגליים של האדם זה נקרא חלק הנפש הבהמית של האדם, זה החלקים התחתונים של הנפש, הם קרובים לעצבות. לכן קורה איזה בעיה בעולם הזה, אנחנו רוצים לשכב על האדמה. אז היום זה קצת יותר נוח, שרובים על המיטה, לא רוצים לצאת מהמיטה. עוד 3 חודשים, תגידו לנו מה איזה גביר בחוץ. עד אז, אדם אומר, אני לא רוצה להכיר את העולם.
זה למה? זה נחש אפר לחמו. זה העצבות שהנחש מכניס בתוכנו. יוסף יודע מה העבודה שלו, של יוסף, 12 שנה, להרים את הרגליים מהקרקע. כל הזמן הוא רוקד. הוא רוקד בקפיצות. דרך אגב, פרו צריך לעשות בירור הלכתי. זה לא כולם יודעים את זה. היום, ברוך השם, נוהגים להסתובב במעגל ורוקדים. הרבה, בברסלב נוהגים בזה, יש עוד שנוהגים בזה. זה טוב מאוד, אין בזה בעיה, אבל זה לא יצאת ידי חיוב ריקוד. זה לא נקרא ריקוד. זה שלא, אף אחד לא יחשוב שהוא רקד אם הוא יסתובב במעגל. לא יצאת ידי חובה. למה? ריקוד, יש הלכות, זה נקרא הלכות של ריקוד. זה, הלכות של ריקוד זה רק אם אתה מרים את שתי הרגליים מהקרקע. אם אתה הולך ופוסע במעגל, זה לא נקרא שאתה רוקד. יוסף הקפיד על הלכות ריקוד. איפה זה כתוב הדבר הזה? מאיפה הבאנו את הדבר הזה? זה פסק של הרב עובדיה יוסף זצ"ל. זה צדיק לברכה, בספר יחווה דעת, הרב עובדיה פסק הלכות ריקוד. אתם יודעים שיש הלכות ריקוד בזה? אף פעם לא שמעתם על זה. אתם חושבים שאני בטח אומר סתם, ממציא, נכון? אז תדעו לכם שהפוסקים דנו בצורה חמורה ביותר בהלכות ריקוד. למה? עכשיו נסביר למה. כי מרן, יוסף קארו, בעל השולחן ערוך, פסק שיש גזרה, אסור לרקוד בשבת. אז צריך להגדיר איזה ריקוד אסור בשבת. אז אומר הרב עובדיה יוסף, ביחווה דעת, מה שמסתובבים במעגל לא נקרא ריקוד, מותר לספרדים להסתובב במעגלים בשבת. כי לספרדים אסור לרקוד בשבת. לפי דעת, השולחן ערוך אסור לרקוד בשבת. אז הרב עובדיה יוסף, אל תחשוב שזה שאתה מסתובב במעגל, זה נקרא ריקוד, מותר לך את זה בשבת. למה? אומר הרב עובדיה יוסף, כי ריקוד זה רק אם אתה מרים את שתי הרגליים מהקרקע. אז לכן, זה הלכות ריקוד. יוסף הצדיק ידע את היחווה דעת, אז כבר היה את זה, התפיסו כבר את היחווה דעת, אז הוא ידע שהלכות ריקוד, שהוא חייב לרקוד, להרים את שתי הרגליים מהקרקע. אם הוא לא מרים את שתי הרגליים מהקרקע, אז זה לא נקרא ריקוד. לכן, מה היה עושה יוסף? מרים את שתי הרגליים מהקרקע, אבל היה עושה את זה עם כוונות, כוונות של המקובלים. מה הוא כיוון? להרים את כל העצבות אל השמחה. להרים את זה באוויר. לנתק את זה מהנחש, כי הנחש נמצא על הקרקע. הנחש אפר לחמו. כל העצבות נמצאת במידת האפר. לכן אדם רוצה, שאדם מרגיש כבד, הוא רק רוצה לשכב במיטה. אם אין לו מיטה, שק שינה. אם אין שק שינה, מזרון. לא משנה, לא אכפת לי. רק תן לי לשכב, לא לעשות כלום. זה המידה של האפר. יוסף פחד שהיצר רע יתפוס אותו ויוריד אותו אל המקום הזה. מה היה עושה יוסף? כל הזמן קופץ. כל קפיצה הוא כיוון להרים את העצבות מהנחש. היה קופץ, שהיה באוויר, היום על הנחש, אני לא יהיה עצוב. אמר, טוב, הנחש אמר חכה, אתה יודע מה אתה יורד. תראה, היה יורד לקרקע, זה הירידה שלנו לעולם הזה. אז הוא שוב פעם, נתחיל להכניס בו. תראה, אבל האחים בגדו בך, פודיפר, כולם בוגדים בך, תהיה עצוב, תכעס עליהם, תקפיד עליהם. מה היה עושה מיד יוסף? קופץ באוויר, אומר, אני לא מקפיד על אף אחד. אני לא עצוב משום דבר בעולם. איך זה יכול להיות? איך אדם יכול להיות בבית הסורים, 12 שנה, להיות בביזיונות הכי גדולים, ואז שאומר, היה מורגל שמו של יוסף בפיהם של המצרים. מה היה מורגל? עבד, עברי, נואף, הביא לנו. לא רק זה שפוטיפר הצדיק הכניס אותו הביתה, מסר בידו את הבית, ראיתם מה הוא רצה לעשות? רצה לנוף עם אשת פוטיפר. 12 שנה ככה מדברים על יוסף הצדיק. 12 שנה מדברים על הדבר הזה. מה יוסף עושה? הוא כל הזמן מרים את עצמו. ואם נשאל את השאלה, איך אדם יכול באמת לעבור כאלה משברים? גם בגידה מצד האחים. ומה זה בגידה? לא עכשיו לקחו לו כסף. מכרו, רצו להרוג אותו. בור נחשים ועקרבים. בוחרים אותו להיות עבד. האדון שלו בוגד בו. מה זה בגידה? 12 שנה הוא יושב בבית הסוהר בגלל הבגידה הזאת. זה הפגיעה הכי קשה בעולם. איך יוסף יכול לא להיכנס, איך הוא יכול למנוע לא להיות בהקפדה, ולא להיות בכעס או בעצבות על כולם. איך יכול להיות כזה דבר? מה יכול להציל בן אדם? זה הקפיצות של יוסף. מה יוסף מכוון בכל קפיצה? אין עוד מלבדו. אומר לקדוש ברוך הוא השם, אין פה אף אחד בכלל. זה הכל תחפושו, זה הכל לבושים. האחים זה לבושים, ופוטיפר זה לבושים. כי אם אתה לא היית רוצה שאני יושב בבית האסורים, אני אפילו שנייה אחת לא הייתי יושב פה. אם אני יושב פה, זה רק אתה. ואם זה אתה עשית את זה, זה הכל לטובה.
כי השם לא עושה שום דבר לא לטובה. לא יודע מה הטובה. יוסף אומר לקדוש ברוך הוא, לא יודע. המלחמה של יוסף הייתה, כל ה-12 שנה, כל ה-12 שנה, לא לתת לכעס ולעצבות להיכנס לו לתוך הלב. וזה סוד הקפיצות של יוסף. על ידי זה הוא מרים כל פעם את הרגליים מהקרקע. לכן כל פעם שאדם היום עצוב, עצה, לך לאיזה מקום, תתחיל לקפוץ. תתחיל לקפוץ. אם אתה נמצא אולי בגינה ציבורית, אז היום הרבה עוברים להתעמל. אז תגיד שאתה תעשה את עצמך כאילו אתה מתעמל. את אחד מהספורטאים. זה אולי תעלה את כל הגינה הציבורית הזאת למעלה. תעמוד שם, תקפוץ, תגיד לשם, אני קופץ לנתק את עצמי מהאפר, מהמקום של הנחה, של העצבות, של הכעס, של המרירות. מרים את עצמי. למה? כי השם, אין שום דבר בבריאה חוץ ממך. 12 שנה יוסף עובד על הנקודה הזאת. 12 שנה, לכן יוסף יוצא מבית האסורים, כתוב, זה הפרשה שקראנו בשבת, מקץ, זה תמיד יוצא בשבת חנוכה. יש סיבה למה זה כך. מקץ שנתיים ימים, הוא פרעה חולם, והנה הוא עומד על היאור, והנה הוא ניצב על היאור. לא, סליחה, והנה הוא עומד על היאור. מה זה? אז יש, התורה, זה אין ספור פירושים, יש 70 פנים, לכל אחד מהפנים יש 4 פירושים, וכל אחד מהפירושים יש 1,000 פירושים. אז התורה, זה הרבה הרבה פירושים יש לנו. אז מי זה פרעה שעומד על היאור? פרעה, זה כתוב, ופרעה הכהן את ראש האישה. או כי פרעה, אהרון לשמצה. הלשון, בלשון שלנו, המילה פרעה, מלבד, כי פשט זה שם, אבל זה הכוונה לגלות. פרעה זה גילוי, זה בחינה של גילוי. לכן, שהכהן היה מוריד את הכיסוי ראש של האישה, הוא פרה הכהן את ראש האישה, הוא גילה את שערה של האישה. יש הלכה, שלפעמים הכהן צריך לעשות את זה. אז לכן, הפרעה זה גילוי. ומקץ שנתיים ימים, הוא פרעה, הגילוי עומד על היאור. מה שיוסף גילה, מקץ שנתיים ימים, זה את הגילוי הזה, של הגילוי שעומד על היאור. מה זה היאור? היאור, רש"י אומר, היאור הזה שכתוב בפרשה, מה זה היאור הזה? מה זה בכלל יאור? יאור זה נתיבי מים, זה שסוללים בקרקע, חורשים בקרקע, עושים נתיבים למים להשקות שדות. זה נקרא יאור. אבל, אז אם כך, כמה יאורים היה במצרים? אין ספור יאורים היה במצרים. למה? כי שם לא יורד גשם. אז כל הזה הם ישקו. אז איזה יאור היה עומד פרעה? אז מדייקים, הוא פרעה עומד על היאור, היאור. יש יאור אחד ששייך להגיד לו היה ידיעה, זה היאור הידוע. אז הוא היה עומד על היאור הידוע. מה זה היאור הידוע? רש"י כותב, זה נילוס. הנילוס של מצרים זה היאור הידוע. למה הוא הידוע? כי כל המים של מצרים זה מהנילוס. והנילוס עצמו, מה זה הנילוס? הנילוס, שימו לב, כמה עם ישראל מתחבט עם הנילוס הזה. זרקו את התינוקות, אחר כך מכה דם, פרעה עומד שם, עשה את זה לעבודה זרה, מה, היה השתגע פרעה? את המים שאתה משקה שדות ואתה שותה ואתה מנקה את הגוף שלך, אז במים האלה אתה עושה אותם עבודה זרה, איך זה יכול להיות? אפילו שותה שבשותים לא היה עושה כזה דבר. בן אדם הולך, לוקח מים, עושה את המים האלה לעבודה זרה ואחר כך שותה אותם. אבל אתה שותה את העבודה זרה שלך? מה, איך זה יכול להיות? אבל באמת הם היו חכמים גדולים מאוד. היאור זה השורש, זה השורש הרוחני של היאור. מה זה השורש הרוחני של היאור? זה הכי גבוה בעולם. אתם יודעים מה זה השורש הרוחני של היאור? זה היאור, כתוב בפרשת בראשית, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. לכן יש עדן ויש גן, שימו לב, זה שתי דברים. הנער יוצא מעדן וזורם אל הגן. הגן עדן זה לא עדן. הגן עדן זה הגן, יש עדן, זה יותר גבוה מהגן. ונער יוסף מעדן להשקות את הגן, ומשם יפרד לארבעה ראשים, ושם האחד, הפישון. רש"י מיד אומר, מה זה הפישון שיוצא מגן עדן? הנילוס. זאת אומרת, זה באחד מהארבעה נערות. ארבעה נערות, הם ירדו גם לעולם הזה להיות גשמים, אבל בשורש הם רוחניים. פרעה ידע את סוד הנער הרוחני, את הסודות הרוחניים. הנער הראשון זה הפישון, זה הנילוס, זה היאור שהוא עומד עליו. אבל מה הכוונה עומד עליו? הוא לקבל את הכל, כל הכוח של פרעה, של מצרים, היה הכל מהיניקה, מה שהם קיבלו ולמדו מהסודות האלה, מהנער האחד. מה זה? יש 4 אותיות שם הוויה, י' ק' ו' ק'. שם האחד זה היוד של שם הוויה, זה החוכמה. זה מה שרבן אומר פה, צריך להסתכל בשכל שיש בכל דבר. אז הפישון, היאור, הנילוס, זה כנגד היוד של שם הוויה. פרעה והמצרים ידעו איך להמשיך חוכמה עצומה מאוד על ידי סודות מהנילוס, מהעבודה הזאת. פרעה ניצב שם.
אז כדי להכניע את פרעה, כדי להכניע את פרעה, יוסף צריך להיות בהכרח להגיע ליותר, למקום יותר גבוה מהיהוד. אז בכל היהוד, מה המקום הכי גבוה ביהוד? יש מקום אחד יותר גבוה מכל היהוד. בתוך היהוד, מה זה המקום הכי גבוה של היהוד? מה? העוקץ של היהוד. זה נקרא הקוץ של היהוד. הקוץ, אבל זה נקרא קוץ. למה אנחנו מדגישים שזה נקרא קוץ? כי זה הסוד, זה מה שכתוב, מקץ שנתיים ימים, מקוץ. שיוסף הגיע אחרי שנתיים ימים, אחרי 12 שנה, הוא הגיע לקוץ של האות יהוד. לכן ישר פרעה מתבטל אליו. פרעה אומר, אני יכול לנוק רק מהאור של, רק מהאור של היהוד, לא מהקוץ. מהקוץ זה אור הגנוז, אף אחד לא יכול. גוי אף פעם לא יכול להגיע לקוץ, רק יהודי יכול להגיע לקוץ של האות יהוד. זה סוד האור הגנוז. לכן פרעה מגיע רק ליהוד. מה זה היהוד? יאור. מה זה יהוד? מה זה יאור? יהוד אור, האור של האות יהוד. רק לשם הוא יכול להגיע לשם. לכן עושה את זה עבודה זרה. אבל יוסף מקץ, מה זה מקץ? מהקוץ של היהוד, משם הוא מקבל. הוא הגיע לסוד האור הגנוז. לכן, אומר הזוהר הקדוש, איך שפרעה ראה את יוסף, ישר הוא התבטל אליו. הוא ניסה אותו קצת לראות, אולי אני טועה, אבל אני רואה מישהו שאני חייב להתבטל אליו. הוא ישר, הוא רצה להתבטל ליוסף ישר, הוא רק ניסה אותו. אז כתוב בזוהר הקדוש שהוא שינה את החלומות. הוא אמר לו, הוא שינה את התיאור של השבע פרות, הוא אמר, הם יצאו מהצד הזה של היאור. אז יוסף אמר לו, לא, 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 הם לא יצאו מהצד הזה, הם יצאו מהצד הזה. אמר לו, הם היו כך וכך, אמר לו, לא, הם לא היו ככה. עד שכמר הזוהר הקדוש, שפרו אמר לו, תגיד, שאני חלמתי את החלום, אמרת, מאחוריי? מאיפה אתה יודע את כל הדברים האלה? אבל מאיפה הוא יודע? מהקוץ של האות יוד, יודעים את הכל, זה סוד האור הגנוז. אז איך זכה יוסף, איך יוסף זכה לאור הגנוז? על ידי 12 שנה של ריקודים. זה שהוא עבד כל כך חזק על הנקודה, לא להקפיד, לא לכעוס, כל כך עבד על הנקודה הזאת, אז זה יותר גבוה מתיקון הברית. הדבר הזה יותר גבוה מתיקון הברית. ובאמת, אנחנו רואים, שנה, אצל ישות פוטיפר הוא עובד על תיקון הברית, אבל 12 שנה הוא עובד על האמונה. באמת אי אפשר לעבוד על האמונה בלי תיקון הברית. לכן צריך את שתי הדברים האלה ביחד. אז אתמול הרב אמר בכנס בבת ים, שהיה, הגמרא מספרת, שהיה צדיק שקראו לו אבא אומנה. הוא באמת היה אדם מאוד פשוט, אבא אומנה. מה הוא היה? מקיס דם. יהודי פשוט. אז הגמרא מספרת שכל יום היה מקבל דרישת שלום משמיים. בת קול אומרת לו, שלום עליך, אבא אומנה. זה, זה, איזה, איזה, מה שיהודי פשוט יכול לזכות בעולם הזה. אז ספרת הגמרא, למה? למה, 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 למה הוא קיבל כל יום בת קול? שהייתה באה אליו אישה להקיס דם, היה לו וילון, והייתה, היה חור בוילון, הייתה מכניסה את היד, ומעולם לא ראה אישה. הוא רק היה מקיז לה את הדם, רק דרך זה, דרך וילו. זה היה שיטת רפואה אז, בתקופת הגמרא. אז אביי היה אחד החכמים, היה גדול החכמים באותו הדור, אביי. אז אביי היה מקבל פעם בשבוע דרישת שלום משמיים. אז נחלשה דעתו של אביי. אמר, הוא אדם פשוט, בסדר, צדיק, אני לא אומר, אין לי טענה. אבל למה הוא מקבל כל יום, אני מקבל פעם בשבוע? מה, למה היא גרה חלקי? אמרו לו משמיים, לא, אתה לא יכול לעשות את מעשה אבא אומנה. לכל אדם בעולם יש את התיקון הפרטי שלו. אתה לא יכול לעשות את המעשה של אבא אומנה. זה, יש יהודי, קוראים לו אבא אומנה, רק הוא יכול לעשות את העבודה הזאת. מכאן רואים, אין מה לקנוע אחד בשני. יהודי גדול, קטן, אבא אומנה היה יהודי מאוד פשוט. מאוד פשוט, הוא בסך הכל היה רק מכיס דם. רק מדע, שמר על העיניים בקדושה נוראית. רק הדבר הזה. והדבר הזה היה מקבל כל יום בת קול. אדם הולך ברחוב שומר את העיניים, ישמע, יתחיל לשמוע בת קול. יגיד לו, שלום עליך, מה שלומך, וכן הלאה. יכול לדבר איתו. אז הרב אמר חידוש יפה. הוא אמר, אבל השם הזה, אבא אומנה, לא שומעים את זה בשום מקום. אין, מישהו פעם שמע שם של יהודי שקוראים לו, זה לא שם מוכר. הוא אמר, לא, אבא זה חוכמה. כל העניין של אבא אומנה זה היה להתקשר עם אומן. משם הוא קיבל את הכוח. זה רק משם מקבלים את הכוח לעמוד בכל זה. למה משם? מכיוון שצריך לגלות הסתרה בדורות שלנו, צריך לגלות הסתרה, את הגילוי בתוך הסתרה כל כך גדולה, הדורות שלנו זה הסתרה כל כך גדולה, שזה כתוב, אז רבנו ארי אומר שלפני הגאולה מביאים את כל הקליפות של כל הדורות. עכשיו יש פה את נבוכדנצר, נמרוד, פרעה, כולם נמצאים פה בדורות האלה. זה רק התלבשו, זה פוטין, זה ככה, זה איראני, לא משנה כבר, זה לא חשוב. אבל הם התלבשו בתוך האומות, אבל זה הרשעים הכי גדולים, שמכל הדורות, הביאו את היצר הכי גדול בעולם. אז באמת אנחנו בסכנה. מה הסכנה?
שלא נוכל להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא בכזאת הסתרה גדולה. אז מה ההצעה שהקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה? מה התרופה שהוא נתן לנו? זה יוסף הצדיק. זה הצדיק שהוא מאיר לנו, בגלל שהוא זכה להשיג את הקוץ של היהוד, את האור הגנוז. האור הגנוז, אין שום חושך מסתיר אותו. אין דבר שיכול להסתיר את האור הגנוז. את האור של היהוד אפשר להסתיר, אבל לא את האור הגנוז. האור הגנוז הוא מאיר בכל מקום. רק צריך להיות צדיק הזה, שהוא יכול להגיע, ש-12 שנה מבזים אותו בכל מצרים, דיברו עליו באינטרנט, אתם ראיתם את זה, את העבד הזה? הביאו אחד פה, במקום שאנחנו נרביץ לו מכות, כל הזה, מקבלים אותו יפה, מערכים אותו, תראה איזה חסיד וצדיק, פוטיפר, איך הוא יריח אותו יפה. וכל זה מה הוא נותן לו? להיות נואף. מעלילים עליו, מבזים אותו. אז הנקודה שיוסף לא הקפיד, אפילו לא כחוט השערה, זה, לכן הוא זכה לעלות, עד לאור הגנוז. אז אומר רבנו, שצדיק זוכה לעלות לאור הגנוז, את האור הזה הוא יכול להעיר בעקבית הדמשיכה. בעקביים שלנו היום, הוא יכול להעיר לנו את זה. ובאמת, בלי כוח של צדיק, אנחנו לא יכולים לברר את זה. אז זה, אמרנו, עכשיו אמנה כבר הדלקנו, אבל עדיין אנחנו בחנוכה, זאת חנוכה, באמת היום זה הכי גבוה, כל הימים של חנוכה מהירים היום. ככה זה מובא בספרים, זה כל היוד ג' מידות של רחמים, כל אורות חנוכה, בעיקר מקרים מהירים בזאת חנוכה. אז יש כוונה, זה כוונה של ברסלב. יש כוונות של הארי, יש כוונות של ברסלב. אז יש כוונה של ברסלב בהדלקה, שאנחנו לא, כדי להדליק, אנחנו צריכים לקחת כלי ושמן. זה הדרך להדליק את ה... לוקחים כלי ושמן. השמן, מה זה השמן? שמן זה שמן משחת קודש. זה מה שדיברנו, השכל שיש בכל דבר. אם זוכים, זה היום בנר השמיני, ששופכים את השמן, אבל לא הספקנו טוב, זה יהיה טוב לשנה הבאה. אז כששופכים את השמן, צריך לכוון בשפיכת השמן על האור הגנוז. השמן הזה. הרשש כותב סודות בשפיכת השמן לתוך הכלי. ככה כתב. יש מאמר של הרשש. זה מאמר סוד שפיכת השמן. אומרים תלמידי הרשש, הם היו צדיקים וקדושי עליון. הם אומרים, אף אחד לא שמע מבריאת העולם את הסודות האלה. מאיפה הוא קיבל את זה? מאיפה הוא יודע את זה? אומרים התלמידים של הרשש, הוא עלה לגן עדן תחתון, הוא שמע שם שיעור בסוד שפיכת השמן, וירד וכתב לנו את המאמר הזה. זה הכל מגן עדן התחתון הזה. השפיכת השמן, למה? כי השפיכה של השמן לתוך הכלי, אנחנו זה הכלים. והשמן זה המשחת קודש, שמן משחת קודש, זה החוכמה. זה האור של החוכמה. אז אם זוכים, צריך לכוון בשמיני, בנר השמיני, ששופכים עכשיו את האור הגנוז לתוך הכלי. אז זה מאיר, אז הנרות מאירים באור הגנוז. אז יש לנו כלי, שזה אנחנו, ויש לנו שמן, זה החוכמה. אבל באמת, צריך לתקן את הכלים. אם הכלי הוא לא מתוקן, ואז תארו לכם שניקח כלי שהוא סדוק לגמרי, שבור לגמרי. אם הכלי שבור, אפשר לשפוך לו שמן, הוא ישפך. זה ינזל ממנו. לכן צריך כלי שלם, נקי ומתוקן. מה זה נקרא כלי שלם ומתוקן? כלים לשמן זה מידות טובות. כשיש לאדם מידות טובות, הוא יכול לשפוך את השמן בתוך זה. לכן צריך לכוון, ששמים את הווזיח על החנוכיה, לתיקון המידות. ואז שוברים את השמן, זה לשפוך חוכמה לתוך הכלים. אז אנחנו יכולים לקבל את החוכמה. אבל עדיין עוד לא הגענו לתכלית. מדוע? כי התכלית היא להיות אש. להעלות את הכל אל השם. אש, שימו לב, מים יורדים למטה. זה החוכמה שיורדת אלינו. השמן גם כן נוזל למטה. אבל אש, מה אש עושה? עולה למעלה. לכן אש זה העניין שאנחנו מעלים את כל המציאות שלנו אל הקדוש ברוך הוא. אז יש שמן ויש כלי, אבל זה עדיין אין פה אש, זה עדיין לא מעלה את העבודה שלנו. מה צריך לשים? פתילה. צריך לשים פתילה. הפתילה, מה זה הפתילה? תפילה. זה אחרי שאדם תיקן את המידות, אחרי שאדם שם את החוכמה, אדם צריך לשים את הפתילה, זה התפילה. אז שימו לב, ברור השם, הוא מתפלל, הוא מתבודד, יש כלי, ויש שמן, חוכמה, ויש תפילה, אבל עוד לא, זה עוד לא בוער, זה עדיין לא בוער. אז צריך להדליק את זה. מי מדליק את זה? והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. הצדיק מדליק. הצדיק מדליק את כל הזה. אנחנו יכולים לעשות כלים, אומרים לו תורה, אנחנו יכולים להתפלל. אבל להדליק את זה, להדליק את הלב שלנו, זה רק הצדיק. זה ההתקרבות לצדיק, אם יראה את הלב שלנו. לכן,
רבי נתן, שרבי נתן התקרב לרבנו, אז שאלו אותו, שהוא היה גר במקום שקראו לו נימירוב, שהוא היה חוזר הבית אחרי רבנו, אמרו לו, מה? רבי נתן, מה אתה מתפעל כל כך מרבנו? אמרו לו, אתה הרי מגיל 13 אתה נקרא אילו מנימירוב, אתה צדיק, קדוש, חכם הכי גדול, מגיל 100 בר מצווה שלך, כולם יודעים, מה אתה צריך צדיק? אמר להם, רבי נתן, אני אגיד לכם משל, אני אסביר לכם את, מה אני צריך צדיק על דרך משל? אמר, תראו, בחורף, אחד הדברים הטובים לאכול בחורף זה מרק. לאכול מרק בחורף זה דבר מאוד טוב. אבל, לפני שהתקרבתי לרבנו, גם הייתי כבר מרק, בחינת מרק גם לפני שהתקרבתי לרבנו, אבל מרק קר. כשהתקרבתי לרבנו, עכשיו אני כבר מרק חם. הוא הדליק את האש, הוא הפך אותי ממרק קר למרק חם. אמר להם, רבי נתן, זה אותו מרק. אבל זה שתי עולמות אחרים לגמרי. והצדיק, הצדיק עושה, מבהיר לנו את הלבבות. אז זה, מאיפה זה נמשך, האש הזה? כל האש הזה זה נמשך מהקוץ של האות יוד. זה נקרא הסוד האור הגנוז. רק צדיק שהגיע למקץ שנתיים ימים, לסוד הקוץ של היוד, רק הוא יכול לרדת עד לדור שלנו. כי הדבר הכי לא הגיוני בעולם, זה לקחת אותנו, אנשים הכי הכי בהסתרה, עם המסכים הכי גדולים, ולהפוך אותנו לבאור לשם. אנחנו לא שמים לב, זה נס בתוך נס, זה ניסי חנוכה. זה שאנחנו בכלל חושבים על הקדוש ברוך הוא, זה ניסי חנוכה. יש 2 מיליארדים באינטרנט, 2 מיליארד אתרים באינטרנט. יש אין ספור מועדונים. יש פה בכל פינה, יש פה מועדון. לך תרקוד במועדון, לך לכל התאוות של העולם הזה. איך יכול להיות שיהודי מוכן לא ללכת למועדון, לבוא לשמוע שיעור תורה? להיות, לא רק זה, זה בכלל הכי לא הגיוני, הולך להתבודד. יצאתם כזה, בחורים צעירים, 17, 18, 20, הולכים להתבודד, מי שמע כזה דבר? בדור הזה? איך זה יכול להיות? זה, האש של הצדיק הופכת, אתם יודעים, התאוות של העולם הזה בדור הזה, מה הטמפרטורה שלהם? לתאווה יש טמפרטורה, אתם יודעים מה הטמפרטורה שלהם? אין איזה מחקר מדעי על זה? לא שמעתם על איזה מחקר מדעי? מה? לא, מה פתאום? זה, אולי זה, דיברת על כמה דורות אחורה. זה, באמת המאמר, היה מחקר מדעי, הזוהר הקדוש, בזוהר הקדוש כתוב שהיה מחקר מדעי על הדבר הזה. מה הטמפרטורה של התאוות? אומר הזוהר הקדוש, התאווה ידועה 70 שמשות. זה מדורה של 70 שמשות. כל שמש זה 50 מיליון מעלות צלסיוס כל שמש. תכפיל את זה ב-70, 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס, זה כל יהודי עכשיו, מדי פעם בפעם, תובלים אותו במדורה, באש של 3.5 מיליארד צלסיוס. זה, אפשר לעמוד בזה? אי אפשר לעמוד בזה. כל הנקודה הזה, זה להיכנס לתוך האש של היתוקת הדביעת המשיח. אדם נוסע לרבנו, זה הפלא הכי גדול. אדם נוסע לרבנו, הוא בא מהמקומות הכי משוגעים בעולם, הוא הכי משוגע בעולם, זה אנחנו כולנו, צריך במצב הזה. הוא בא לרבנו, פתאום הוא בוכה, הוא בכלל לא יודע מה קורה איתו, סיפר לזה יהודי, ברוך השם, היה איש עסקים מאוד מצליח, זה הכוונה, הוא היה סוחר באירופה, היה יודע טוב את כל השיטות, להעביר מהולנד לכל העולם, את כל הסמים שיש בעולם, היה איש עסקים מוצלח מאוד, הוא אומר, הגעתי בשבת, הוא אומר, ב-10 בבוקר בשבת אני מגיע לאומן, ואז, הוא אומר, באתי בכלל לעשות עסקה שם, הסוחר שהייתי צריך לסגור אותו את העסקה, גר בקייב, באתי לקייב, אמרו לי, הוא נסע לאומן. אני אומר, לא יודע מה זה אומן, אני לא יודע מה זה קייב. נסעתי לאומן, 10 בבוקר, הוא נחת שם. הוא אומר, עד מוצאי שבת, בכלל לא הייתי בעל מעדן. אז הוא אומר, אחר כך הוא אמר לי, ובדיחותה, שכנראה כל פעם שמגיעים לאומן, קודם כל עולים לעולם האצילות. עכשיו לא משנה באיזה דרך, כנראה יש הרבה דרכים. הוא אומר, נתנו לי שם לעשן כל מיני דברים. הייתי עד מוצאי שבת, הייתי בכלל בעולם האצילות. הוא אומר, בכלל לא ידעתי מה זה צדיק, לא ידעתי רבנו, שום דבר הוא לא ידע. כלום הוא אומר לי, אני לא ידעתי שום דבר. במוצאי שבת אמרו, תשמע, סגרנו את העסקה, ברוך השם, הכל בסדר. אתה כבר פה, הולך תגיד תיקון הכללי. אמר להם, מה זה תיקון הכללי? אמרו לו, 10 מזמורי תהילים. הוא אמר, הצדיק יבטיח שיהיה לך רווח גדול מזה. עכשיו, עסקה, שווה לעשות 10 מזמורי תהילים בשביל להרוויח, שווה. אומר, הגשתי לשם, אבל ככה הוא סיפר לי, אומר, אני בכלל לא הייתי בעולם הזה. אומר, באותו רגע עשיתי טובה. לעצמי שבשעתיים האחרונות לא ישנתי ולא לקחתי כל מיני דברים אבל מה שהיה לפני שעתיים זה הוא מילא את עצמו אומר מילאתי את עצמי בכל החומרים שיש בעולם באמת שהגעתי שם כולי בגדים קורים הכל זה אבל אמרו לי עסקה טובה תגיד 10 מזמורי תהילים ככה זה ככה הוא סיפר לי אומר באתי עכשיו שאומר נכנסתי לחצר בכלל לא תפוע ציון
ולא ידעתי מה הולך פה. אז מישהו ראה אותי שאני מטושטש לגמרי, אומר לי, אתה רואה פה זה הציון של רבנו, תגיד פה. אומר 40 דקות, אני אומר מילה במילה, כי קשה לי, לא בגלל שאני צדיק גדול. קשה לי לקרוא, לא כל כך מרוכז. 40 דקות, ככה הוא מספר לי, 40 דקות אמר את זה. אומר, אחרי 40 דקות, אומר, אני לא יודע כלום. גמרתי להגיד את כל הכלל לי, הלכתי, התיישבתי על אבן בפינה, שעתיים וחצי, אני רק בוכה. אומר, אני לא יודע אפילו ממה אני בוכה. אומר, את כל החיים שלי, אני רואה כמו סרט. אמר, אני הייתי כל כך מטושטש, אפילו לא הבנתי מה קורה לי בכלל. זה היה בחודש שלו, לפני כמה שנים. בסוכות הוא כבר התחיל לחזור בתשובה. היום ברור השם, יושב, לומד תורה כבר. זה, מה, איך זה יכול להיות? איך הדבר הזה יכול להיות? זה, רואים מפה, שהאש של רבנו, זה נקרא האש של הקוץ, של היוד, זה יותר חזק מ-70 שמשות. זה רואים, אדם בא עם כל ה-70 שמשות, אנשים מגיעים לרבנו עם כל ה-70 שמשות, ורבנו ברגע אחד, ממש פלא גדול, הופך את הבן אדם לגמרי. לכן, זה העניין של להדליק את הנר של החנוכה, זה להתקשר עם הצדיק, הוא מאיר את החושך שלנו. כי באש, יש שתי כוחות באש, נכון? יש שתי כוחות. אחד להאיר ואחד לחמם. האש של רבנו גם מאירה לנו את העיניים וגם מחממת לנו את הלב. היא מעלה אותנו מעלה מעלה. ואת זה נגיד לסיום, נגיד את הנקודה הזאת, רק נגיד לסיום את הנקודה הזאת, שכתוב, יש מדרש שאומר, בחלום יעקב, הנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, בסולם. עכשיו, מי זה המלאכים האלה שעלו וירדו? יש כמה פירושים. יש כמה פירושים על זה. מי זה המלאכים? מן הסתם, זה כולם אמת. הוא ראה שם הרבה מלאכים. אחד הפירושים מעניין, שהמלאכים היו המלאכים שבאו עוד בתקופת אברהם, והם קיבלו עונש עד יעקב אבינו. אז רק בזמן, בחלום יעקב, אז באותו לילה שיעקב עזב את הארץ, הם עלו למעלה. אז כתוב במדרש דבר מעניין. כשהם עלו למעלה, אז המלאכים עולים. מי זה המלאכים היורדים? כשהמלאכים באו למעלה, אמרו למלאכים, למעלה, אמרו למלאכים, אתם יודעים מי ישן פה? הצדיק ישן פה. אז המלאכים איתו רצו, לא רצו, ירדו במהירות לראות את הפנים של יעקב אבינו. אפילו מלאכים רוצים לראות את הצדיק. לא רק אנחנו רוצים לראות את הצדיק. אפילו המלאכים ירדו במהירות לראות את הצדיק. עכשיו אפשר להבין למה, אם מלאכים רודפים אחרי הצדיק, אז אנחנו יכולים להבין מה שקורה סביב הרב. רוצים לראות את הפנים של הרב. אפילו מלאכים רוצים את זה. זה פירוש אחד. יש עוד פירוש שכתוב שיוון, יעקב אבינו ראה ארבעה מלאכים כנגד ארבעה שרים של הגלויות, של בבל מדי, פרס מדי, זה גלות השנייה, יוון ורומי, זה ארבעה גלויות. אז הוא ראה ארבעה שרים של האומות האלה, עולים בסולם. עכשיו הוא ראה שהשר של יוון עולה 180 מעלות בסולם, ובשלב ה-180 הקדוש ברוך הוא אומר לו, רד והוא יורד. אז השר של יוון עלה עד ה-180 מעלות. כולם תמאים, מה זה ה-180 האלה? מה זה, סתם ככה? זה עד לשם הקדוש ברוך הוא הרשה לו, ודאי שזה הכל חייב להיות בזה סודות מאוד גדולים, למה הוא עלה דווקא 180 מעלות, יעקב, השר של יוון, ודווקא משם הוא הוריד אותו. ובעזרת השם, בלי נדר, שבוע הבא נלמד, עד איכן הגיע השר של אדום, זה הכי בעיה. אבל השר של יוון עלה עד 180 שלבים, ושם הוא הוריד אותו. 180, אז יש כזאת כוונה, בנרות חנוכה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק. עכשיו, להדליק, המילה להדליק, מה הפירושה? להאיר, נכון? אנחנו מדליקים, אז אנחנו מאירים ומחממים. יוון נקראת חושך, מה היא רצתה לעשות? לקרר אותנו מהאמונה ומהתורה ומהצדיקים. להכניס בנו חושך, זה נקרא חושך, לקרר לנו את הלב, לכן להדליק זה כנגד החושך של יוון. לכן להדליק, אם הכולל, שהכולל זה האור האלוקי, זה יוצא בדיוק 180. במילה להדליק אנחנו מכוונים לתקן את כל ה-180 מעלות שלבים שעלה השר של יוון. שם אנחנו מורידים אותם. ובאמת, מה זה? מה זה ה-180 האלה? וזה, אז אומר רבנו הרי הקדוש שזה שלוש שמות קדושים. אפסגמה. יש ארבע שמות קדושים. אפסגמה בן. אז זה העיקרים, זה השמות העיקרים. אז אב וסג ומה זה השמות של האור. השם האחרון בן זה הקבלה. אז אפסגמה זה האור. אז כמה זה יוצא אפסגמה, הגימטריה? זה הכוונה שהשר של יוון עלה 180 מעלות להחשיך את האור של אפסגמה. לכן, כשאנחנו אומרים בברכה להדליק, אומר רבנו הרי הקדוש, כאן תכוון אפסגמה להעיר את זה. להעיר את האפסגמה,
ולאן להעיר את זה? לשם שנקרא בן. על בן אימצת לך. אז אפסגמה בן, ביחד כמה זה יוצא? כמה יוצא? זה יוצא ריש למד בית. יוצא, מה זה ריש למד בית? ריש למד, מה? 232. ריש למד בית. לא, אז ריש למד בית, אז ריש למד בית זה ארבע, זה אפסגמה בן, נכון? ויום אלוקים יהי אור. כמה זה יהי אור? 232. יהי אור, זה ארבע שמות האלה. שמירים את כל השמות של הקדושה, אז זה יוון, רצו להחשיך את זה. זה נקרא חושך, גלות יוון שזה חושך, זה 180 מעלות, במילה להדליק, 8 ימים עכשיו הערנו את זה. ביטלנו לגמרי את קליפת יוון, בעזרת השם מעתה יהיה רק אור בעולם. כן, הודעה קצרה לנשים. בעזרת השם, הרבנית מארגנת נסיעה לנשים לאומן עוד כמה ימים, פרטים, אפשר לברר אצל הרבנית. אפשר לברר את כל הפרטים אצל הרבנית. מה שאני הבנתי, אני הבנתי שזה אומן של מעלה, אני אף פעם לא הייתי באומן כזה, בדרך כלל, שרבנית מארגנת את זה, אין לנו שום השגה בזה. אנחנו הגברים, אין לנו השגות בנסיעות כאלה. אז מי שרוצה לדעת פרטים, יכול לברר את זה בטלפון של הרבנית.